מזל טוב סבא רפאל, אני לא מאמינה, הגעת לגיל 90, גיל גבורות, וזה לא יאמן. בשבילי אתה תמיד תישאר הסבא הצעיר שלי לנצח. אתה מלווה אותי מאז שנולדתי בעצם, ויש לי כל כך הרבה זיכרונות ילדות ממך, מהסובארו האדומה, מזה שאתה מקפיץ אותי על הרגל הבריאה גבוה עד השמיים, מסדר פסח שאתה מנהל כל שנה ותמיד מספר לנו סיפורים מעבר כדי שנבין באמת מה קרה, מברכות שאתה כותב בכתב יד מדהים, מנשיקה בגמר חתימה טובה כל יום כיפור, ועוד המון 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 דברים שליוו אותי במשך כל הילדות. ואני רוצה לשתף אתכם באיזשהו סיפור שקרה פעם מזמן לפני 30 שנה, שמשאיר את סבא שלי צעיר לנצח. כשהתחלתי לשחק כדורסל, אז סבא הבטיח שהוא יבוא באחד המשחקים לבוא לראות אותי. ובאמת, ככה באחת הפעמים הוא הגיע, והחברות ניגשו ואמרו לי, אוי, מה זה, אבא שלך די זקן. ואני אמרתי בגאווה, מה פתאום, זה סבא שלי. וכולם אמרו לי, וואו, איזה סבא צעיר, איזה סבא חתיך, איזה כיף לך. וזהו, ככה אתה בשבילי נשאר חתיך וצעיר לנצח, ואני אוהבת אותך מאוד, ושולחת לך ולסבתא בלה היקרה המון המון חיבוקים ונשיקות לכבוד יום ההולדת, עד 120 כ-20. ביי!